עלו על הגל לחופשה מפליגה יוצאת מן הכלל נופש לחופי הים התיכון אמרתם בילוי זה המקום הנכון מנו ספנות ים חוויות בואו אתם נתחיל לבלות במנו הפליגו לחופשה כל המשפחה הנאה ובידור חוויה מדהימה באוניות הפאר הנופש מושלם מפנקת אתכם יותר מכולם מנו ספנות ים חוויות בואו אתם נתחיל לבלות מנו ספנות ים חוויות בואו אתם נתחיל לבלות במנו הפליגו לחופשה כל המשפחה הנאה ובידור חוויה מדהימה באוניות הפאר הנופש מושלם מפנקת אתכם יותר מכולם מנו ספנות ים חוויות בואו אתם נתחיל לבלות מנו ספנות ים חוויות בואו אתם נתחיל לבלות במנו